שעת לילה מאוחרת, תחנת דלק סמוכה לבאר שבע לפני שלושה שבועות. 17 לוחמים מגדוד הנחל החרדי בדרך לבסיס. התקרית הזאת בינם לבין כמה צעירים ממוצא בדואי תיגמר השבוע בכתבי אישום שיוגשו נגד שמונה מהם. בפינת הישיבה מחוץ לחנות הנוחות יושבים כמה מהבדואים. הלוחמים מגיעים לפינה ומקים אחד מהם, מצמידים את ראשו לשולחן ומקים אותו. המשטרה הצבאית החוקרת עצרה 14 לוחמים, שמונה מהם עדיין במעצר. כפי שרואים כאן, אחד החיילים מכוון את רובהו אל אזרח. על פי החשד, עוד שבעה חיילים השתמשו בנשקם ואפילו דרכו את הרובה לעבר הבדואים. נגדם יוגשו כתבי אישום בעבירות תקיפה ושימוש בלתי חוקי בנשק. הלוחמים טענו בחקירה, קיבלנו פקודה לדרוך את הנשק. הבדואי צעק, יש לי סכין בכיס ואני אדקור אותך, והסמל דרש שנדרוך את הנשק שלנו. חוקר, האם הכנסת מחסנית בהכנס? לוחם, כן. לוחם אחר העיד, הסמל נתן פקודה. שמעתי שהסמל אמר שכולם ידרכו את הנשקים, כי בדיעבד הבנתי שכנראה אחד הבדואים בא להוציא עליו סכין. החוקר אומר למרשי, אז בדואי אומר לך, אני אדקור אותך. למה לא ברחת? חייל צריך לברוח? חייל צריך לברוח, זה לא התפקיד של החייל להגן, לעצור, לרתק את אותו גורם שמאיים עליו. שום בן אדם במדינת ישראל יושב במעצר כל כך הרבה ימים בגלל אירוע כזה. בהתחלה ובסוף זה חיילות. זו עוד אחת בשרשרת הסתבכויות של גדוד נצח יהודה, גדוד שספג השנה גם כמה מכות קשות, בראשן הפיגוע בגבעת אסף, שבו נפלו שניים מלוחמיו. קצין וחמישה לוחמים מהגדוד נשלחו לכלא אחרי שהיכו סייענים של המחבל שביצע את הפיגוע בשעה שהובילו אותם למעצר. היום החלו השימועים ללוחמים לקראת הגשת כתבי האישום. בינתיים הוריהם יוצאים למאבק ציבורי. שחרר את החיילים! תעצור את הבדואים! במוצאי שבת הפגינו בתל אביב מול ביתו של הפרקליט הצבאי הראשי אלוף שרון אפק. התמונות האלה ממצלמות האבטחה יהיו הראיות המרכזיות במשפטם.